שלום לכולם. בסרטון הזה אני אזכור איך להשתמש בפיצ'ר חדש שלא מעט אנשים ביקשו, פיצ'ר תזכירים. יש לנו פה טאב חדש, בואו ניכנס אליו. וכאן למעשה אנחנו רואים לוח שנה, שבאמצעותו אנחנו יכולים לקבוע אירועים או תזכירים. אפשר לראות את הלוח שנה בוויו של חודש, של שבוע, של יום, רשימה, אין פה כלום אז לא רואים כלום. ולמעשה כל תזכיר שאנחנו יוצרים, אם אנחנו מסמנים פה על התאריכים, אנחנו יכולים לתת לו נושא ותיאור. ומה שקורה זה שאנחנו שומרים את התזכיר, אנחנו יכולים שהמערכת תיצור לנו זימון באוטלוק. גם לאחר מכן, אם עורכים את הזימון, אז זה מזיז את הזימון באוטלוק. זאת אומרת, יש סינכרון מלא בין המערכת לבין האוטלוק. ואנחנו יכולים גם לבחור, יש לנו פה אופציה של שליחת אימייל בבוקר התזכיר. אם יש לנו כמה תזכירים, כל התזכירים יגיעו באימייל אחד. לחילופין אפשר גם ללחוץ על יצירת אירוע, וגם כאן לבחור את התאריך ואת השעה. לאחר שיצרנו תזכיר, וגם נוצר זימון באוטלוק, עדיין במערכת תקפוץ לנו התראה בצורת דף ממו, אנחנו נראה את זה תכף. אז בואו כבר ניצור תזכיר. בואו נגיד שאנחנו רוצים לתזכיר את עצמנו עוד 5 דקות. תאריך היום 15 לשלישי, שעה עכשיו 10:22. אז בואו נגדיר שאנחנו רוצים תזכיר לשעה 10:27. ונכתוב פה איזשהו תיאור, לשלוח ללקוח הצעת מחיר. יצירת זימון באוטלוק מסומן, אפשר גם לסמן את זה, ונלחץ שמור. עכשיו נוצר לנו פה הזימון, אם אנחנו גם עוברים עליו, אנחנו רואים את התיאור שלו. הזימון נוצר ב-15 לחודש, בשעה שבחרנו, ובואו נקפוץ לאוטלוק רגע נראה. הנה כבר יש לנו פה את הזימון באוטלוק, תכף גם יגיע אימייל. ואם אנחנו רוצים לערוך, הנה הגיע כבר האימייל. אם אנחנו רוצים לערוך, אז אנחנו יכולים פשוט ללחוץ על התזכיר עצמו, ואפשר לשנות את השעה, אפשר לשנות, קיצור, את כל הדברים שיש כאן. עוד אופציה נחמדה, אם אנחנו רוצים לערוך, אנחנו יכולים לגרור. אוקיי, בסדר, פה במקרה הזה אנחנו קיבלנו הודעה, כי 29 לחודש כבר עבר, אבל אנחנו יכולים לגרור, בואו נגרור את זה לכאן, לגרור איזשהו אירוע, והאירוע יעבור ליום אחר. הנה האירוע בתצוגת רשימה, ואפשר לבוא כל בוקר לראות מה המשימות. בגלל שגררנו את האירוע הזה, אז הנה כבר קיבלנו עדכון באוטלוק, הוא יתעדכן ל-22 לחודש. דרך אגב, מי שפחות מתחבר לתצוגה כאה, אז מי שלא מכיר, יש לנו כאן סוויץ' כזה, ואנחנו יכולים לעבור לתצוגה בהירה, נלחץ עליו, ועברנו לתצוגה בהירה. ההגדרות גם נשמרות לאחר מכן שחוזרים למערכת. והנה קפץ לנו התזכיר. זה התזכיר שקבענו ל-10:27. רואים פה את התאריך, רואים פה את הנושא ואת התיאור. עכשיו פה בתזכיר יש לנו 3 אופציות. אם אנחנו נלחץ כאן, זה ינווט לנו להזדמנות. אם אנחנו נלחץ עריכה, נוכל פשוט לערוך בכל שלב את התזכיר, גם למחוק אותו. ואם נלחץ על הסר, אנחנו לא נראה אותו יותר, הוא יישאר לנו בלוח שנה, הוא הוסר. נעבור ללוח שנה, הנה אנחנו עדיין רואים את התזכיר הזה, אבל הוא כבר לא יקפוץ לנו יותר. לגבי עריכה, כבר נגענו בזה קודם, אפשר ללכת לתזכיר, בוא נגיד שעכשיו נשנה לו את התאריך, נשנה אותו ל-16 לשלישי, אחד שבור שינויים, והנה הוא עבר לנו ל-16 לשלישי, כמובן שאנחנו יכולים לשנות גם את השעה, ואפשר למחוק את התזכיר, בואו נמחוק אותו, מחק תזכיר, התזכיר נמחק, הוא גם נמחק מהאוטלוק, או יותר נכון, באוטלוק אתם תקבלו cancel, הוא עדיין יופיע בקלנדר, אבל הוא יהיה על סטטוס cancelled, מבוטל.
זהו, זאת הייתה סקירה קצרה של פיצ'ר התזכירים במערכת הביזית. אז מי שרוצה לרשום לעצמו משימות לביצוע, בלי לשכוח אותם, זה המקום. תודה שצפיתם בסרטון. אם יש שאלות נוספות, תמיד אפשר לפנות אליי או אל אביב.